Поцелуйте, היום הולדת בישראל. И хочешь с бабой целоваться? הנה יונתן, תראה. בוא נראה מה יש בפנים. בוא נפתח ביחד. יונתן! Оставь ему, сам потом открой. הוא לא מתלהב ממך. בוא נלך לראות מה יש. אתה תעזור לי לקרוא את הנייר? בוא. בוא. מה זה? בובה, בבא, ודדה גרי, תביאו לך מתחיל. תראה מה יש פה. יונתן. יונתן, תסתכל. Порвал он все-таки что? Не, где он? там, ну да. בוא ביחד. בפעם מתחיל. לקפוץ. תסתכל. אתה רוצה שנפתח? כן. כן. מטה למטה. מטה ולמטה. כן, זה... Он не понимает дня рождения еще. Ну, понимаешь, мы подарки приносим. Мы его поэтому поднимаем немножко. Я не понимаю, почему... Ты видишь, он выбрал себе мотану. Видел, выбрал сам себе ребенок мотану. Домик, да? Где? לא נכון. זה לוקח עם היד. לא. Два, что-то ты есть. Господи. תרים איתה. А я испугался, что на ребенка... אתה רוצה לשתות? זה שלך, זה שלך, הנה שלי. זה שלך. זה שלך, הירוק שלך ושלי הלבן. לא, שימי את זה בנפרד. הכחול טוב. אמא. ויד. רגע, אני לא שמה לו. 2, 3, 4. זהו, 5 שנה הבאה. יונתן בינתיים זה קצת. Он-то хотел на... Ой, מעגל נעשה לך? кошмар. עושים מעגל. Маш, как там хоровод такой? Как на мы каравай, вот такой вышины, вот такой нижины, вот такой ширины, вот такой ужины. Каравай, каравай, кого будешь выбирать? Я люблю, конечно, всех. Ну а вот Йонатана... Кресло больше всех. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Happy birthday. שלום לכל הילדים, וברוכים הבאים גם לאורחים. האורחים שהגיעו אלינו, סבא וסבא, מי הגיע אלינו? כולם מצלמים אותך, וואי, כמו חתונה. מי הגיע לפה, יונתן? מי זאתי שמצלמת? מי זאת? טוב, יש פה הרבה אורחים של יונתן שבאו ורוצים גם לצלם אותו וגם להשתתף בשמחה שלנו של יונתן. לא. אולי לשרה לא. למי? יש יום הולדת. אולי לאמא. לאמא? איזה בלבול. אולי לסבתא? לא. אולי לאבא? מה זה? אם שלא יונתן יש יום הולדת הוא היום נחמד יפה ומיוחד אינכם רואים שליונתן יש יום הולדת הוא היום יפה ומיוחד. עוד פעם נשיר? אולי, אני חושבת
חושבת שלסבא וובה יש יום הולדת. נראה לי. למי יש יום הולדת? אולי... לסבא וובה. לא. לניקול. לא. יש יום הולדת לקורן. לספיר. לי יש יום הולדת, לי. אינכם רואים שליונתן יש יום הולדת, הוא היום נחמד, יפה ומיוחד. תשאירו איתי כפיים. שליונתן יש יום הולדת, הוא היום נחמד, יפה ומיוחד. וואי, בטח הוא נורא מתרגש יונתן, וזה מאוד הגיוני. ואחר כך 3. כבוד, ואחר כך 4, כי יונתן בן 4. עכשיו יונתן ביחד עם אמא, אתם תסתובבו מסביב לחישוקים. מסביב? כן, וששומעים הופ, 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 אתה קופץ בתוך. יונצ'י? הלופים פום פום, שרים פום פום, הולדת יש היום. הלופים פום פום, שרים, תעשה לזה. מה אתה רוצה לנגן? זה יהיה אפשר. אתה רוצה לדעת בבקשה? עכשיו רק קורה. חצוצרות, חזק. החצוצרה. וואי, אפשר זה החצוצרה שיש לנו. יום הולדת, כל הכבוד. עכשיו מי תקשיבו? חלילים. יום הולדת יש בגן. כל התופים עכשיו. בום בום, שרים בום בום. יום הולדת יש היום למי? ליונתן. בום בום, הם שרים בום בום. יום הולדת יש היום. אורן? החצוצרות התנועה. את לא לוקחת את החצוצים. הולדת הנה חזק. אני רואה פה, נכון? היה לו חם. ופה יונתן כבר קצת יותר גדול. לא, לא בשנתיים. לא, פה הוא פחות משנתיים. פה, תראו, פה יונתן כבר פה בן שנתיים. הוא יושב על ספסל, פרח, ותראו מה יש לו ביד. מריח פרח. נכון. כן, איזה חמוד. ופה הוא קצת יותר גדול, פה הוא כבר בן כמעט 3, כן? 3. ופה הוא בקיץ, הוא לובש בגדים קצרים כמו עכשיו, חולצה קצרה. אותך וגם שרה נתיקח. אמא שלי, אותך אנשק, יום הולדתי, הביטי אליי, חיבוק לאמא. מהלב, אלייך הביט, כי אותך אני אוהב. אמא אחת יש לי בעולם, אמא יקרה, עבור את מימון. אמא אחת יש לי בעולם, אמא
מרגשת סבתא. זה השם מרגש, מרגיש לה. מתרגש שלי. אבא וחיבוק. חיבוק לאבא. נא אליי עם חיוך מהלב אליך ביט כי אותך אני אוהב לקום כולכם. יש לי עולם אבא הכי טוב מכולם אבא אחד יש לי בעולם אבא יקר הכי טוב מכולם. יפה מאוד, ילדן ולאבא ולאמא, נהדרים. זהו, נגמר התפקיד שלך, תתלהב. ואם לא מכות איתי הם מתקשים רק יונתן. יונתן. אתם אחריי שבתי. חלש עכשיו אני מרגיש חזק יונתן. עכשיו אתם. אתם אחריי מרגישים חזק תיזהרי על החברים שלידך. וכולם ביחד. יש לי יום הולדת ונולדתי בשנה מחר וכפיים נעימה מגינה כל הילדים שמחים ונרגשים ועם המקום תקועים זה אולי אחרי עדיאל? לא. יש פה? אין פה. ואחרי איליה אולי? אין. אולי אחרי איליה. אחרי אליה? גם לא. איזו מתנה. אחרי שרלה? לא. גם נבדוק אצל נועה? תבדוק את זה. איפה ראית את המתנה? לא. אולי אחרי קורן? תגידו זוז. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליונתן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליונתן. מי זה פה? נכון. אפשר לשים את זה על המיטה? על המיטה שלך בבית. שים את זה על המיטה. או, על הספה, איפה שאתה רוצה. מוכנים? עוד פעם, חזק אותנו, אתה תשמע. אין חגיגה אין חגיגה. בלי עוגה העוגה מגיעה. אין חגיגה יונתן חזק. בלי עוגה אז איפה ההפקה פה לא עובדת. הנה העוגה. לא, זה אימא קישתה. אמא קישתה, אתם אלופים. אני רק עשיתי את הצורה. איזה יופי. מיקי מאוס. אנחנו מתחילות להזמין חבר'ה קונדיטורית. כן, זה ממש טעים. זה טל ואימא, אבא ואימא של ינתן הכינו עוגה. וואו. מה זה? מאוס. מיקי מאוס. איך שם המשפחה? קונדיטוריה אייזן. סתם. וואי, זה מה לא, תראה. עוגות אייזן. טוב, עכשיו נועם יושבת. נועם, שבי. בבקשה לכיסא שלך. ואחד. עכשיו תעשו לנו, תקבלו לנו את האופי. עכשיו זה... יונתן, יש לך הרבה כוח. זה קרוב. חזק. עד 120 שנה.
על המנורה.